הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, לכאורה זה ציוני מקומות. בעבר הירדן, במדבר, בערבה, מול סוף, בן פרן ובן תופל, בלבן, בחצרות, בדי זהב, 11 ימים חורב דרך הסדיר קדש ברנע. מי שמע פה מילת תוכחה? מי שמע פה מילת גערה? כלום. מה אומר רשי? אומר רשי, כל אלה דברי תוכחותם. אלא לפי שהיה משה חס על כבודן של ישראל, לא יכיח אותם אלא בדרך רמז. מה? במדבר. תבינו לבד מה התכוונתי שעמדתי במדבר. על העגל שעשיתם במדבר. בערבה. בערבות מואב, מה עשיתם מבנות מואב? מול סוף ובן פרן ובן תופל ולבן. אמר רבי יוחנן, עברנו על כל המקרא ולא מצאנו מקום שמו תופל ולבן. מה זה תופל ולבן? אלא הוכיח אותם משה על, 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 על מה שתפלו על המן, שאמרו והמן, ושאמרו, קצה נפשנו בלחם הקלוקל. היו כפויי טובה. שם כתוב שם אמרו את זה, שבישלח השם בעם את הנחשים השרפים, ורשי אומר בשם חזל, למה דווקא נחשים? כמו שהנחש כפוי טובה, גם הם היו כפויי טובה. השם נותן לך מן, ואתה, זה מה שאתה אומר, לחם קלוקל, עתיד המן שיתפח במענו ונתפוצץ. אתם השתגעתם, אתם אוכלים את המן הזה כבר 40 שנה, למה לא התפוצץ עד היום? כל מיני דמיונות וכל מיני דברים שהאדם, רבותיי, כביכול מחפש איך לטפול, איך למצוא עילה כדי להתנגח חלילה במי שאמר והיה עולם. משה רבנו מדבר ברמזים. בעם ישראל מבינים את הרמז וכולם שם בחו, כולם חזרו בתשובה. שימו לב רבותיי, מדורו של משה רבנו, הדור של ישעיה בן אמוץ. כבר הוא מדבר אליהם ברחל בתך הקטנה. שימו שמיים והאזיני ארץ. בנים גידלתי ורוממתי והם פשעו בי. ידע שור קונהו. וחמור רבוס בעליו. השור מכיר את הבעל הבית שלו. חמור מכיר את הבעל הבית שלו. ישראל לא ידע? מה? עם ישראל מדבר כמו פרעו? מי השם אשר אשמע בקולו? מה? אתה לא יודע מי השם? אלה שיושבים שם למעלה בממשלה לא יודעים את השם? הם לא שמעו עליו? הם לא מכירים אותו מההיסטוריה הקרובה או הרחוקה או מתוקף היותם יהודים בנים לעם הנצח? מה? מה, מה, אנשים מתכחשים לזהותם? לא הבנתי. ידע שור קונהו, הכלב מכיר את הבעל הבית שלו. יש כלבים רבותיי שהם מכירים את הרעש של הרכב של הבעלים שלהם, הם נובחים שהם שומעים את הרעש של האוטו, יודע שבעל הבית שלו הגיע. הוא מזהה בין רעש של מכונית למכונית, יודע בעל הבית שלו הגיע, הוא מתחיל להשתולל עם הזנה, הוא ליד הדלת מחכה כבר. כלב יודע רעש של רכב לזהות את בעליו, ואתה אינך מכיר את אבא שלך, לא אביך, קניך, הוא עשיך ויכונניך, אתה או את יהודי או יהודיה, לא הבנתי. ישראל לא ידע? לא, אין דבר כזה. עמי לא יתבונן. אנשים לא רוצים להתבונן. זה כבר משהו אחר. אתם יודעים מה זה נקרא להעלים עין? אני רואה מישהו ואני עושה את עצמי כאילו אני לא רואה אותו. זה נקרא עמי לא יתבונן. לא רוצים לראות את השם. כי אם אני אראה את השם, זה יחייב אותי. מחר אני צריך להניע עצבי לשמור שבת. עזוב, אני מעדיף להיות מובת יענה. תומן את ראשי בחול, לא ידעתי, לא שמעתי, לא מכיר.